בטורינה עכשיו. משאיר את זה ללוקמן, וזה ברשת! 3-2 בני יהודה, עם אורון לוקמן. כובש השער השלישי לזכותה של בני יהודה, וזה קורה בדקה 78. לוקמן עם השלישי שלו העונה, חוגג שלישי הערב לזכות בני יהודה. פעמיים בני יהודה פיגרה הערב מול מכבי תל אביב, ועכשיו בפעם הראשונה ביתרון בטורינה. מקבל את הכדור, משאיר את זה עם העקב ללוקמן, יורד חזק וקלה נכנע. בני יהודה 3, מכבי תל אביב 2. קודם כל אני חושב זה 3-2 מוצדק, כי בני יהודה במחצית השנייה משחקת נהדר, ותראית בטורינה, איזה שחקן דיברנו עליו, איזה שחקן חכם, איזה גאון, איך הוא מזהה, הוא יודע שיש לו שחקן מאחורה, לא בטוח שהוא יודע שזה לוקמן, אבל שלוקמן מקבל את הכדור, אני לא יודע אם בביתה ישירה הכדור היה נכנס, אבל היום, ביום כזה, בעזרה של שחקני מכבי תל אביב, איזה שער יפה. הכדור פוגע באבי יחיאל, מטה את קלה, אבל השער כולו לוקמן. בני יהודה 3, מכבי תל אביב 2. והנה השער השני של בני יהודה, אחרי הקרן של בטורינה, לוקמן. נוגח, משוחרר לגמרי, וקובע 3-2. הגול הזה מראים קצת על נאיביות בגנת הגול. קובצ'ביץ'. והנה הזוז. זה יכול להתפתח למשהו מעניין עכשיו. שני שחקנים מחכים, במיוחד דוארטה, על הקאפ, וכמעט שער עצמי. טוב, אם בני יהודה לא יעשו גול, אז בית"ר ירושלים יעזרו להם לעשות גול. אבל התקפה טובה של בני יהודה, דוארטה היה צריך לעשות את התנועה שלו ולבוא לפני זיו, כי מפה הוא היה עושה את השער שלו. אבל בני יהודה הולכים והם משתפרים עם הדקות. יואב זיו החסיר פעימה פה, אחרי כדור שהחליק על הרגל והלך לעבר השער. הנה כדור הקרן. כדור טוב, ושער של לוקמן. האחת אחת, זה היה באוויר, זה בא מהדשא. כן, ואחת אחת מוצדק, וזו בפעם הרביעית או החמישית שבני יהודה מגיעים ראשונים לכדורים במצב נייח. ואמרנו קודם, אם ימשיכו להגיע ראשונים במצב נייח, אם יעשו את הגול שלהם, וראינו את זה, שטראוס נשאר על הקו, היה צריך לצאת ולהגריף את הכדור. 1-1 מוצדק לחלוטין. הייתה פה החלקה יפה של ביטון. ביטון. ולוקמן שכבש 4 בשנה שעברה בליגה, כובש עכשיו שער יפה ונותן שוויון. ילדות. מגביה, והנה לוקמן, הרחתי את זה באוויר. 3-0. אפשר היה לראות כל כך הרבה שחקנים שבני יהודה נכנסים אל תוך תיבת החמש. ועם אורון לוקמן, עם הרביעי של העונה, בני יהודה נשארת בליגה. ונשארת בזכות. וגם רובן עובד בסביבה. והכדור של בלדות. יוצא את הראש של גונזלס, כדור קרן לפני יהודה. קריסטיאן גונזלס, החמיץ העונה רק שני משחקים של מכבי תל אביב. בחור בן 29. לוקמן, 2-0! לוקמן לוקח! הוא מעלה את בני יהודה ליתרון של 2-0 בעקבות כדור הקרן הזה. אף אחד לא מכסה אותו, לוקמן מגיע טוב אל הכדור הזה ונוגח פנימה. נגיחה לקרקע כמו שצריך, מטעה את השוער. 2-0 לבני יהודה. ואיפה היו כל שחקני הגנת מכבי תל אביב? מגיע לוקמן מאחור, אף אחד לא מדבר, אף אחד לא מנסה לסגור אותו מ5 מטר, חופשי לחלוטין. גם לירן שטראובר, אי אפשר להשאיר אותו ב-100% בגול, אבל עם יותר ערנות, לפחות היה מנסה לצאת לכדור, היה צועק על מישהו שייקח אותו. חופש את המגע עם שחקן ההגנה, ואז נופל, ולפעמים גם שופט אוכל את זה, כמו שקרה עכשיו. במקרה הזה זה לא רק השופט, זה גם הכוון. ניסן דודי שנמצא פה ממש מטר מהכדור, ויכול היה לעזור לשופט צד. כדור של אברבנאל, בינתיים האיש הבולט ביותר בבני יהודה. לוקמן עולה! איזו נגיחה נהדרת של לוקמן, והצירה לא פחות טובה של קלה.
עלייה פנטסטית של לוקמן, ואני תמיד אומר ובכל הזדמנות, הדבר החשוב ביותר בנגיחה זה הטיימינג, העלייה נכונה ובזמן, כמובן השיעה שלו באוויר, נגיחה פנטסטית של לוקמן. כן, עזריאל הוא בחור מוכשר מאוד, בזר גול בן 19, אבל יש לו הרבה כדורגל, לא אתם מגיע אל הכדור הזה, מצליח גם להעביר אותו יפה מאוד ללוקמן, לוקמן לשמאל, הוא עשה הכל נכון, עד הביתה. הוא עשה הכל נכון, אבל בביתה עצמה, הגוף שלו היה נורא רחוק מהכדור, היה צריך למתוח את הרגל, זאת הסיבה שהכדור עלה למעלה, שים לב כמה רחוק הגוף שלו, הוא לא מגיע נכון לכדור, הוא לא מעמיד את הרגל העומדת בצורה נכונה, זאת הסיבה שהכדור מתעופף לו מחוץ ליציעים. לוקמן כבש בשבוע שעבר בהפסד...